מה קורה חברים? היום אני אראה לכם איך לעשות קוד, איך לעשות שרתים פרטיים בפורטנייט, ואולי גם קוד, אם יעבוד לכם. דבר ראשון, אתם פותחים גוגל, כותבים Support Creator. נכנסים. רגע. לאחר שנכנסתם אתם עושים Sign to Apply. אני אתחבר רגע. אחרי שהתחברתם, אתם עושים Apply Now. עושים Start. מאשרים את זה, Submit. כאן אתם עושים ככה, יורדים עד למטה עם העכבר, יורדים, מאשרים את זה ואת זה, זה לא צריך, עושים Submit. אחרי זה אתם רושמים את הקוד שאתם רוצים בחנות, נגיד RTR, ואז אתם צריכים לוודא, רגע, או LZ נגיד, 4, אתם צריכים לוודא שזה עושה לכם, ואם זה עושה לכם ככה, או שהקוד לא זמין, או שיש למישהו את הקוד הזה, או שהקוד לא זמין מסיבה כלשהי. אז תעשו קוד שאתם רוצים לעשות, נגיד, אני אבחר ויחזור אליכם. אוקיי, אני בחרתי FCT1, זה מראה לי V, זה אומר שאני יכול. עכשיו כאן אתם מחברים את חשבון הטיק טוק שלכם. עכשיו זה לא נותן לי, בגלל שהחשבון טיק טוק הזה כבר מופעל. אז בואו נראה לכם עכשיו איך. אוקיי, לי אין ערוץ יותר לשים, אבל יש לי ערוץ עם 1000 עוקבים. אם אתם רוצים לעזור לי, אתם צריכים לשים לי 1000, פשוט לשים עוקב ביוטיוב, זה ממש ישמח אותי ויעזור. אם לא עבד לכם מההתחלה, מהשלב הראשון, ולא עשה לכם apply now, כנראה שיש לכם בעיה בגיל. אז מה אתם עושים? אתם הולכים ל-Epic Games לראשון. וואלה, אני לא זוכר רגע. מה רומי? שנייה. נראה לי אתם נכנסים לסופורט קריאטור. כן, ואז אתם עושים סופורט. אתם עושים help. ואז יהיה לכם כאן מעטפה. ואני אכתוב, שנייה רומי, ואני אכתוב בתיאור מה אתם צריכים לכתוב שם. ואז יהיה לכם בקשה, אתם תצטרכו לעשות ריסטארט לפורטנייט, לשנות את הגיל שזה יהיה מעל 18 פלוס, ומקווה שעזרתי, יאללה ביי.